מקבלות מתחתן או מעליהן. אז אנחנו נתחיל עכשיו, באלף בית ביידיש יש 22 אותיות, אנחנו נתחיל באות א'. השאלה הראשונה שלי, ואני אבקש מוויקטוריה שתיתן לכל אחד לענות תשובה קצרה, השאלה שלי היא, כמה אלפים יש ביידיש? תפתחי את המיקרופון אחד ונשמע. אני פתחתי מיקרופון של כולם. אוקיי, אבל לפי סדר. אולי ויקטוריה תגידי מי ראשון מישהו. אף אחד לא רוצה לענות. אני אתחיל? כן. לדעתי יש 3 אלפים ביידיש. שמענו. הלאה, מי עוד? אני, 3. מי עוד? keine Ahnung. keine Ahnung. ואין לה מושג כמה אלפים יש. מי עוד יש לו keine Ahnung? אני חושבת ש2. אוקיי, הלאה. keine Ahnung. לא שמעתי. keine Ahnung. כן, אוקיי. אז בשביל אלה שיודעים שיש 3 אלפים ביידיש, ובשביל אלה שאומרים keine Ahnung, אנחנו נתחיל. יש 3 אלפים. האלף הראשונה, אני ביקשתי גם במכתב ששלחנו לכם, שתהיו מוכנים עם עיפרון ונייר. אני לא רוצה שתקלידו מה שאתם כותבים כרגע על מחשב, אלא שתכתבו ביד. הסיבה לזה אני אסביר לכם בהזדמנות אחרת, אבל אני מקווה שיש לכולכם נייר ועיפרון. האלף הראשונה, אנחנו קוראים לה ביידיש, דישטומה אלף, האלף האילמת. היא מופיעה בדרך כלל, בהתחלת מילים שמתחילות בו' או בי'. לפעמים היא מופיעה גם באמצע המילה. מכיוון שהיא א' אילמת, אז אין לה צליל. היא רק א'. למה צריך אותה? עוד מעט נראה. אבל לפני שנמשיך עם האלף האילמת, אני אומר משפט כללי לגבי האופי של לשון יידיש, של האותיות והקריאה, צלילים וסימנים ביידיש, צלילים וסימנים, שזה שונה מאוד, למשל מאנגלית. תראו, באנגלית אתם יכולים לכתוב, תכתבו לכם על הנייר G-O-T-I. איך הייתם קוראים את זה? לפי הסדר. מי מתחיל? ויקטוריה? לא שמעתי. גוטי, זאת חני, גוטי. אוקיי, גוטי זה לא אומר כלום. אני אומר שלפי ההיגיון של השפה האנגלית, מכיוון ש-G מתאים גם באנגלית לאות F במילה enough, מכיוון ש-O באנגלית לפי ההיגיון של השפה מתאים גם למילה women, זאת אומרת כ-E, ומכיוון ש-TI יכול להתאים לפי אנגלית ה-correction, אז אפשר לקרוא את המילה הזאת fish. נכון? אוקיי. ביידיש זה לא קורה. אני נתתי את הדוגמה כדי שתבינו שיידיש היא שפה פונטית. זאת אומרת, כל צליל יש לו סימן קבוע שמייצג אותו. אני לא מדבר עכשיו על האלמנט העברי, זה סיפור אחר. אבל כל מילה שזה לא עברית, כל צליל יש לו אות מסוימת. ולכן, לקרוא יידיש ברגע שיודעים
איזה צליל שייך לאיזה אות, זה דבר קל ביותר. הצרה היא שעד לא מזמן, ולא מזמן אני הייתי אומר שנות ה-50 במאה שעברה, כל אחד עשה מה שהתחשק לו, וכתב יידיש והדפיס יידיש איך שבא לו, ולכן כאשר סטודנטים רוצים לקרוא וללמוד לקרוא ולהבין יידיש, המורים צריכים להכין טקסטים לפי האורתוגרפיה המודרנית של יידיש, אחרת הסטודנט יקרא מילה, הוא ישמע מילה עם צליל שזה לא יידיש, והוא יתבלבל ולא יוכל להבין את המילה כמו שצריך. מה שאני אומר עכשיו זה מתוך ניסיון שלי כמורה ליידיש במשך 46 שנים. חוזרים לעל... מה? סליחה, רגע, אם מישהו רוצה להגיב, אפשר להרים אצבע, וויקטוריה תיתן לו לדבר. כן. ויקטוריה ביקשת... כן, בבקשה. כן? Ich meine fragen, ich habe the orthographia mit Vilno. My question is it that all my study now Yiddish by Vilno language dialect is the same like modern. זאת השאלה. כן? את שואלת האם כשאת לומדת, אם אני מבין את השאלה, את שואלת שאם את לומדת עכשיו יידיש לפי היידיש בווילנה, האם זה נקרא יידיש מודרנית? Is the same? לא. היידיש בווילנה זה יידיש ליטאית, ויש כל מיני דיאלקטים ביידיש, אבל האורתוגרפיה המודרנית ביידיש היא נקבעה בווילנה ב-1935, ומאז אנחנו באוניברסיטה העברית ובעוד אוניברסיטאות כותבים יידיש באורתוגרפיה מודרנית של איבו אינסטיטוט, יידישר ויסנשפטליכר אינסטיטוט של וילנה, ובאוניברסיטה העברית, כשאנחנו מדפיסים ספרים ביידיש, אנחנו עושים זאת לפי האורתוגרפיה המודרנית מאיבו. אוקיי. נשתו מאלף. עוד לא יצאנו משם. האות א' האילמת. מה שאני אבקש עכשיו, מכיוון שאין לה צליל, אני אמרתי שכותבים אותה בהתחלת מילים שמתחילות ביוד או בוו, כן? או לפעמים באמצע. אז אני נותן לכם דקה, 2, תכתבו על הנייר שלכם 3 מילים שיש שם שתומי א'. אני נותן לכם 2 דקות, ואז ויקטוריה תגיד לכל אחד, כן, לפי הסדר, כדי לא לקפח אף אחד, שייתן איזה דוגמה שהוא כתב. יש מישהו שכבר כתב? כן, כתבתי רק 2 מילים בינתיים. אוקיי. תן דוגמה של מילה אחת. אויך. אויך. אתה מסבך לנו את החיים, מפני שעוד לא למדנו את הוו והיוד. אוקיי. תביא דוגמה איפה שאין קומבינציה של אין דיפתונגים. איך. איך. כן? המילה איך, אני, א', י', כ' סופי. והאם מישהו יכול לתת דוגמה כשהאלף היא באמצע של מילה? זאת גלית, מה עם תתה?
allein. allein. allein, לא עליין. עליין זה עליין. בוורשה. בוורשה עליין. אומרים עליין, כן? עליין is the נשומה rein, כן? אבל ביידיש ליטאית, עליין is the נשומה rein. דיאלקט אחר. אז עליין זה בהתחלת מילה. אני רוצה דוגמה של א' אילמת באמצע מילה ביידיש. יארצייט. יורצייט היא לא א' אילמת. מתחת לאלף יש קמץ. אז לא, אני ראיתי גם רגע, האלף מתפקדת בדוגמה יורצייט כאו. אני צריך א' אילמת שאין לה צליל. תתה? איך? תתה, אבא? תתה מתפקד כאה. א' עם פתח. זה לא א' אילמת. צריך להיות א' שאין מתחתיה שום דבר. קשה, נכון? כן, מאוד. גם לי קשה, אבל יש. כן? אנחנו נשאיר את הבקשה הזאת, נגיע לרגע שנביא דוגמה עם א' אילמת באמצע המשפט. נעבור, באמצע המילה. נעבור עכשיו לאלף השנייה, איך כתוב באופן פריפטשוק, בשיר, קומץ א' או. נכון? זאת אומרת, א' עם קמץ. כולם יודעים מה זה קמץ? זה סימן פלוס כזה. חצי סימן פלוס. כן, הפוך. א' עם קמץ, אולי את יכולה, ויקטוריה, להדגים על נייר את הקמץ, זה או. כל פעם שאנחנו שומעים ביידיש את הצליל או, אז כותבים א' עם קמץ. בבקשה, 2 דקות, לכתוב 3 דוגמאות של מילה עם קומץ א' או. אני כתבתי בצ'אט את האות, א' עם קמץ. מישהו יכול לתת דוגמה של מילה עם א' עם קמץ? אנשלופן. איך? אנשלופן כבר. הלך לישון. גי שלופן, לא שלופן. שלופן. כי אם זה או, שלופן זה דיאלקט אחר. גי שלופן. אבל גי שלופן זה כבר משפט. מילה אחת. בובה. בובה. בובה זה בסדר, אבל אז נכנסים עם העין בסדר. בובה. גורנישט. איך? גורנישט. גורנישט, נכון. גורנישט, אז בבקשה. לא, זה בסדר, אבל תזכרו, כשאומרים גורנישט וכותבים את המילה, תמיד צריך להיות קמץ מתחת לאלף. אתמול שאלתי את הבן שלי, כשהתכוננתי עם הזום, אמרתי לו, הבן שלי הוא צבר, והצברים כידוע לא יודעים יידיש, גם אם האבא שלהם מלמד יידיש, אמרתי לו, תן לי דוגמה של א' עם קמץ. אז מה הוא אמר? דוקטור. דוקטור, יש לנו שם 2 אלפים. עכשיו אני אתן דוגמה ותכתבו אותה, איפה שיש, אני חושב 3 או 4 אלפים, וזוהי מילה סלאבית, ויקטוריה תוכל לאשר את זה, אבל אני ראיתי אותה פעם ביידיש, ואני לא יכול למצוא את המקום, אני יודע את המשמעות. האם מישהו שמע את המילה מולוקוסוס? לא. מולוקוסוס, הכוונה לתינוק. אני בטוחה שאפרים שמע את זה. אפרים? אני שמעתי. נכון. מולוקוסוס זה תינוק שחלב אימו על שפתיו, שיונק, וזה בא מהמילה, אתם תתקנו אותי כי אני לא יודע, לא רוסית ולא פולנית, זה בא מהמילה מלקו, שזה חלב. מולוקוסוס. אז תכתבו את זה, כי מעכשיו והלאה,
כל פעם לדעתי שאתם יש שם תצטרכו... 4. 4, עוד יותר טוב. מעכשיו והלאה, כל פעם שתקבלו תרגיל להכין לשיעור הבא, אם אתם לא תכתבו כמו שצריך את הצליל או עם א' עם קמץ, אתם תקבלו מוויקטוריה סימן באדום. ואני מעדיף שהתרגילים שלכם לא ינטפו דם, כן? צריך להתרגל לכתוב עם הסימנים הדיאקריטיים. זה תרבות כתיבה מינימלית, מי שמכבד יידיש, וכולכם אמרתם שאתם אוהבים, מכבדים יידיש, אז בבקשה תנו לה את הכבוד לאורתוגרפיה המודרנית שהתקבלה כבר מזמן. אנחנו עוברים... אגב, במחשב, מי שרוצה לעשות קמץ, קפסלוק פתוח, אחר כך פאוז עם 8. ואז יש כמה... רגע, מי מדבר? לא, אתם תגידו שמות. חני, את באיזשהו רגע, זה מה שקוראים יידיש הסימונים, נכון? כן, כן. אז באיזשהו רגע, אבל לאו דווקא היום, צריך לתת לכולם את האפשרות לגשת לתוכנה ולהוריד אותה לעצמה, כדי... אני השתמשתי בתוכנה של יידיש הסימונים במשך שנים, אבל לפני שנה אני החלפתי מחשב, והלכה לי התוכנה, ועד היום אין לי. אז חני תוכל להציל את כולנו. אני אשלח דף כזה, אני אכין דף כזה ואני אשלח. יופי, תודה רבה. עכשיו אנחנו... זה תלוי באיזה גרסה של וורד משתמשים. מה שחני אומרת זה הגרסה הקודמת, והגרסה הנוכחית זה אחר. פשוט צריך לחפש באינטרנט. אני במקום לחפש, אם אנשים יש להם כבר גרסאות, תשלחו לכולם וכל אחד יחליט. עוברים לאלף השלישית, זוהי פסח א' אה. זאת אומרת, א' עם פתח, זהו הסימן הגרפי לצליל אה. יכתבו תוך דקה 3 דוגמאות עם א' עם פתח ביידיש. מישהו רוצה? אנדרס. אנדרש? כן, זאת צמדה. כן, זה בסדר, רק שיש שם עוד שעוד לא ראינו, או שיש לה צליל מיוחד. מילה יותר פשוטה? תתה מאמה. איך? תתה מאמה. זה מה שהבן שלי אתמול אמר לי, זה אולי סך הכל המילים שהוא יודע ביידיש, אבל הוא זכר. אז תתה ומאמה. נחת. נחת, יופי. שבס. איך? שבס. לא הבנתי את המילה? שבת, שבס. לא, זו מילה עברית, זה סיפור אחר. בשבס את לא כותבת שין א' ב' עין סמך, אלא אם כן אם את רוסייה, ואת עושה נטורליזציה של יידיש וכותבת מילים עבריות בפונטי, כדי להתרחק מהתנ"ך ומהשפה העברית כאידיאולוגיה קומוניסטית. אבל אנחנו לא עוסקים עכשיו באידיאולוגיות. אז לא כותבים שבס, זוהי מילה עברית, ומילים עבריות בתוך יידיש שומרות על הכתיב המקורי שלהן, אבל עוד לא הגענו לזה. עוברים עכשיו לאות ב'. יש אותיות באלף ב' ביידיש שאין בעיה, אבל בבית יש בעיה מעניינת. הרבה אנשים ראו בהדפסות ישנות, באורתוגרפיה ישנה, ראו בית עם נקודה באמצע, אין דבר כזה. באורתוגרפיה המודרנית של ייבו, הצליל בי זה בית, בלי שום דבר. דוגמה, למשל, מישהו אמר קודם בובה.
כן? בובה. סבתא. נכון. בובה, אז זה בית רגילה, בלי נקודות בפנים, א' קמץ, בית עין. עוד דוגמה עם בית? בובס, לא סבתא, שועית, בובס. מה זה בובס? שועית. שעושים, השועית הגדולים האלה, שהיו עושים מזה מחית כמו חומוס. כן, אומרים בובס או בובקס או מה? יכול להיות ככה ויכול להיות ככה, כן. כן, אני בענייני ירקות לא ידען גדול, בסדר. אולי מילה יותר, פחות קולינרית. בבא מייסה? לא שמעתי. בבא מייסה? לא בבא מייסה, אלא בובה מייסה. אבל שם יש בעיה. המילה בובה מייסה, סיפורי סבתא, לא כותבים אותה באלף קמץ ולא בעין, מכיוון שבתולדות ספרות יידיש, כן, זה היה רומן אבירים שנכתב לא ביידיש, זה היה בובו דנטונה, והבובה מייסה, כן, בובה, אני חושב שכותבים בית א', זה משהו אחר. כן, זה כבר ב-1600 ומשהו, בגריסן. זהו, אז זה משהו אחר. דוגמה אחרונה עם בית... בגריסן, דש. בגריסן, לברך, כן? אז יש לכם בית ויש לכם א' ייפתח, בגריסן, אבל לגבי המילה בגריסן, אתם מושכים אותי לדבר שאני לא רוצה להגיע עכשיו, כי זוהי לא מילה, זו מילה מורכבת. היא מורכבת מפרפיקס, בא, ומהמילה גריסן. שם הפועל גריסן, לברך. מה עושה הבא כשנגיע לפרפיקסים, שזה דבר שאני מאוד אוהב ללמד, מכיוון שהפרפיקסים הם הסוד של העושר הלשוני ביידיש. כמה פרפיקסים יש ביידיש? מי רוצה להגיד? כן? לא חשבתם על זה? הרויס הרויס ונריין ונרויף ונרופ וכולי וכולי. כמה פרפיקסים יש? הרבה. יפה. מה זה בכלל פרפיקסים? אז כמו שאמרתי, אתם מושכים אותי שלא אוכל היום אפילו לגמור חצי מאותיות האלף בית, אז אנחנו נקדיש לזה כמה שיעורים, ותוך כדי קריאת טקסטים כל הזמן. אתם תראו שיידיש מלאת פרפיקסים, ומי שיבין, פרפיקס זה מילית, לא מילה, אלא מילית, כמה אותיות שמצרפים לפועל, וזה משנה את המשמעות של הפועל במקצת, בניואנס קטן. זה כמו מוזיקה, אבל עוד נגיע לזה. אנחנו באות בית, נתתם דוגמה של עם בית, אבל לבית ביידיש יש עוד צורה, שזה בית, ומעל לבית מה שאני קורא רפה, שזה נראה כמו פתח, אבל על הבית, לא מתחת לבית. כן. על הבית למעלה. כן, וזה בשביל הצליל וי, כן? וי, במילים עבריות. למשל, המילה חבר, אמרנו קודם שמילים בעברית שומרות על הכתיב שלהם, אז חבר ביידיש כותבים ח' ב' ריש, אבל מעל לבית, כדי שלא נקרא חבר, אז מעל לבית, לא בית ולא בית, שמים רפה. חבר. לא כל כך קל למצוא, אבל יש עוד דוגמה, מישהו יכול למצוא עם מילה עברית בתוך יידיש,
שהיא מצלצלת כמו V. קשה. כן, אבל זה לא חשוב, אפשר לזכור עכשיו. לא, זה קשה כי אין הרבה. אבל בואי ניתן דוגמה דומה. תראו, כשאני הייתי קטן, כן, אני לא רציתי לשתות מרק. אז חיפשו בבית כל מיני טריקים, כן, כדי שאני אוכל את המרק. אמא שלי הייתה חותכת גזר בחתיכות קטנות, שמה בתוך המרק, הייתי בן 4-5, ואומרת לי, יחיאלקה, הייתה מצביעה על הגזר, על החתיכות, חברים לך, איזה חברים לך, תאכל את החברים שלך, כן? אז איך נכתוב חברים לך? או לא, סליחה, איך נכתוב חברים, שזה הרבים של חבר. חברים. ח' ב' עם קו למעלה, ר' י' מ', אבל באמת בכתיב הסובייטי זה לא תהיה מ' סופית, זה תהיה מ' רגילה. אנחנו לא מדברים על הכתיב הסובייטי, בלי פוליטיקה. זה כתיב אידיאולוגי, נדבר עליו, הוא אפילו הגיע בשנות ה-30 לארצות הברית, אבל תעזבו את זה עכשיו. אנחנו מדברים על יידיש מודרנית של היום, כן? אז חברים עם רפה על הבית. עכשיו אני אשאל שאלה, איך אתם כותבים, מי שכותב ספר קוראים לו ביידיש מחבר, שזו מילה עברית בתוך היידיש, מחבר. איך תכתבו מחבר? מ' ח' ב' ר'. בלי רפה. עברנו לאות ג'. האות ג' היא פשוטה, לא צריך להסביר עליה שום דבר, כששומעים את הצליל ג, כן? כותבים ואין כאן שום בעיה. אבל למען הסדר הטוב, ניתן דוגמה איך, זה פעם סיפרו לי, מה כתוב על גיי, על בחור גיי, במצבה שלו בלונדון. נגיד שהוא גם יהודי, אז כתוב ביידיש על המצבה שלו. מה כתוב? להגיד לכם? פייגלה? לא. גיי אינדררט. מה זה אומר? גיי. לך לתוך האדמה. הוא קבוע הרי, כן? אבל גיי זה גם לך וזה גם גיי באנגלית. כן. זה גיי אינדררט. אז גיי, אוקיי. סתם דוגמה בשביל האות ג', נעזוב את הג', נלך לד'. גם בד' אין שום בעיה, ולכן אנחנו למען הסדר הטוב, רק ניתן דוגמה של מילה, אבל לא דוקטור שכבר אמרנו, כשאתם נותנים דוגמאות, אני תופס אתכם עם שגיאות, וזה כל המטרה של הדוגמאות. אז תיתנו דוגמה עם ד' איך? תכף. תודרה. דוך. כן, אבל זה מילת יחס. מילה, שם עצם. אדרס. אדרס, יפה. אדרס שזה, דרך אגב, שמתם לב שאפילו בדוגמאות שנתנו היום, יש מילים שהן נשמעות אותו דבר בשפות אחרות. למשל, אדרס, זה, אומנם באנגלית אנחנו אומרים אדרס, אבל זו אותה מילה. פעם הילדים שלי, כשהיו קטנים, כן? אז הם ידעו לשיר בגיל, כמה הם היו? הם היו 10, אני יודע, 8, 12, הם ידעו לשיר, הייתה להקה בשוודיה, לא זוכר את שמה, שהייתה שרה שיר סויסייד
באנגלית, כן? לא זוכר את השם של להקה. ידעו לשיר את זה בעל פה באנגלית, ואני התחלתי לנסות ללמד אותם יידיש. אמרתי להם, תראו, תדעו לכם, שבין אנגלית לבין יידיש, יש בין 40 ל-70% שורשים משותפים. ככה שלפעמים כדאי, אם יש מילה ביידיש שאתם לא יודעים, לחפש את השורש, אולי אתם יודעים את המילה מתוך השורש באנגלית. כן? שלא לדבר על גרמנית. אז זה סתם קומנטר מהצד, עוד יבואו דוגמאות. אז ד' אמרתם, מה אמרתם קודם? את הדוגמה עם ד'? אדרס. אדרס, כן. אוקיי, לא צריך להתעכב עם הד' מפני שאין שם שום בעיות, עוברים לאות ה'. באות ה' גם לא צריך להיות בעיות, אבל יש בעיה. הבעיה היא בפרונונסיישן, בהיגוי, כן? בפרונונסיישן. למשל, יש אמירה הומוריסטית ידועה, כן? איך אתם כותבים אבל ביידיש? אבא. לא אבא, משהו דומה. אובר. איך אתם כותבים אובר? אובר. תהייתו. א', ו', ב'. א', ו', נפלת. אובר. רגע, א', ו', זוהי השגיאה של צברים. הם שוכחים שבעברית ו' זה יכול להיות או, אבל ביידיש אין דבר כזה. או ביידיש זה א' קמץ, ב' עין ר', נכון? כן. אובר. אבל הליטאים בדיאלקט שלהם מתקשים להגיד האו, והם אומרים הובר. כן? הם לא כותבים, הם כותבים עם א' קמץ, אבל הם אומרים הובר. וכשהם אומרים הובר, בפרונונסיישן של ה' במקום או באלף, אז אומרים להם, הובר אסט אפרד. כי הובר זה האוכל של סוסים. והובר כותבים, הובר אסט אפרד. הובר, זאת אומרת, ה' א' קמץ ב' עין ר'. זה כל הבעיה עם הה', אפשר ללכת הלאה, וכאן אנחנו מגיעים לדבר המסובך קצת יותר. כמה ו"ים יש ביידיש? אין. מה? אין. אין? אין ו"ו? אין ו"ו. לא, הרבה יותר. כמה, כן. נו. 2. לא, הרבה יותר. 4 אולי? ו"ו היא בקומבינציה עם ו"ו, כן. ו"ו, אוי, צווי וובן. 4, נכון? זה לא 4, אני חושב שיש או 5 או 6. אז עכשיו אנחנו נתחיל לדבר על כל הווריאציות האפשריות, שכל קומבינציה או אות ו"ו מייצגת צליל. באופן בסיסי, הו"ו הרגילה, רק ו"ו, זה הצליל הוא. עכשיו, תכתבו לעצמכם 3 דוגמאות עם הוא. נותן לכם דקה, ואני רוצה לשמוע מישהו אומר מילה עם הוא. אונט. איך? אונט. מה זה? לא יודעים אומרים את זה ביידיש. וכאילו,
הוא אונט. לא, ביידיש זה בלי א', ו', נון, און. בלי תוספת. גוט. מה עוד דוגמה? גוט. איך? גוט. נכון. אז ג' ו' אומר, יפה. אומר זו מילה ישנה ביידיש שמשתמשים בה מעט. מה הפירוש, מי שאמר? קיץ. זומר. זומר, כן. זומר. אוקיי, זומר, בסדר. טוב, יש לנו 3 דוגמאות, זין מם עין רשת. זו הוא. זה וריאציה, זה ו' אחת. אבל אותו ו' מופיע ביידיש גם עם נקודה באמצע. כן? שביידיש קוראים לה מלופ ווף, או בעברית שורוק. ו' עם נקודה באמצע. מתי ביידיש מופיע במילה ו' עם נקודה באמצע? מישהו יודע? בדרך כלל הוא זה, רגע, בדרך כלל הוא זה רק ו', אבל כן. אפרים? כשיש 3 ו"ים, כמו וו. וו, כאילו בשביל... זהו, אז כאשר יש לנו כל כך הרבה ו"ים, אז אולי נתחיל בשני ו"ים. נעזוב את הו' עם הנקודה, כי קודם צריך לשמוע על שני ו"ים. אז ביידיש יש ו' אחת, כשכותבים שני ו"ים אחד ליד השני, זה האות V, כן? זה האות V. למשל, תיתנו דוגמה. וונדר. איך? וונדר. כן, זה בסדר, אבל אז צריך גם ו' שלישית. ורשה. ורשה, יאללה. איך אנחנו כותבים ורשה? שני ו"ים, א' פתח, ר' שין. ר' שין עין. ורשה, כן? זה כאילו המילה ורשה? כן. בדיוק. ורשה ביידיש זאת המילה ורשה. איך אומרים עולם ביידיש? ולט. שני ו"ים, עין, למת, וכך הלאה. כל פעם שיש V, אז יש שני ו"ים. עכשיו מגיעים למה שאפרים אמר, כן? אם אני שואל, אני ברחוב, ואני שואל מישהו לאן ללכת, ואני שואל אותו ביידיש, וו, לאן? בעצם וו זה לא לאן, ווהים זה לאן. אם אני אומר וו זה איפה, כן? אז אני כדי לדעת איפה ההוא, הרי שני ו"ים זה וו. ואני גם יכול לכתוב מילה איפה שההוא, אני יכול לכתוב מילה פרוף, ניסיון. אז הו"ב, ההוא זה בהתחלה, ובוו ההוא זה בסוף של 3 ו"ים. אז אני כותב בשביל המילה וו, כן? עכשיו, תיתנו שורה לאות ו' עם נקודה באמצע, הצליל הוא, ותכתבו וו, שני ו"ים וו' שלישית עם נקודה באמצע, איפה? כן? וו. עכשיו, ותכתבו את הדוגמה עם הוא כזה במילה prove, שזה כמו proof באנגלית, אבל אז אנחנו צריכים לכתוב 3 ו"ים, אבל ההוא הראשון, אז זה ו' עם נקודה באמצע ושני ו"ים. כשהו' היא לבד, לא צריך נקודה באמצע. כשהו' הוא הצליל הוא ולבד, ראינו קודם, לא צריך. קומבינציה נוספת, ו' עם י' ביחד. כן? תיתנו לזה שורה נפרדת,
שלא להתבלבל. הוו עם יוד, זה הצליל אוי. באנגלית היינו כותבים OY. אוי. אז האלף קדימה היא שותקת שכותבים? מה את אומרת? אני שואלת, האם האלף שכותבים אוי, אלף ו' י', אם האלף היא שותקת? היא שותקת, בדיוק, בדיוק. היא השתו איך לא מאלף. ידעתי את זה? כן. אז דוגמה, למשל, במילה פרוי, אישה. אז זה פי, אני עדיין לא מדבר על הפי, רש וו יוד. או אוי, כמו שאמרנו, א' וו יוד, או ניקח מילה פשוטה עם אותיות שאתם מכירים, איך אנחנו אומרים עץ? בוים. בוים, ב' וו יוד, כי שומעים את הצליל אוי, את הדיפתונג, את דו התנועה אוי, ב' וו יוד מם, סופית. כן? איך נכתוב עוד דוגמה? איך אומרים אדם שהוא לא יהודי? גוי. גוי. כותבים ג' ו' י'. כן? אז רגע, אז אם גוי זה אדם שהוא לא יהודי, אז איך כתוב אצלנו במקורות? כן, במקורות, איך כתוב? כתוב שם, העם היהודי הוא ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז מה, אנחנו גויים? לא, שם הכוונה היא לעם. עם, זאת אומרת, המילה עם זה בעברית גוי. זאת המשמעות הראשונה של המילה גוי. כשאומרים על מישהו שהוא לא יהודי, גוי, זאת אומרת, הוא שייך לעם אחר. אבל הקונוטציה הדרוגטיבית התקבעה בתוך העם היהודי, אולי בגלל זה שחיינו בין לא יהודים וסבלנו מהם, ואז זה קיבל קונוטציה שלילית. לי היה ויש לי תמיד בסדר פסח. פלואים? מה? לא, חכי, אני עוד לא עזבתי את הגוי. בסדר פסח, מאז ומתמיד, מסביב לסדר, כשמגיעים לשפוך חמוסכו, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, מתחיל ויכוח מסביב לשולחן. למה מתחיל ויכוח? מכיוון שהחלק הנאור, הליברלי, הנבער מדעת של יהדות במשפחה, שומע, שפוך חמתך אל הגויים, אומר, איזו גזענות, איזו אנטישמיות הפוכה, והם שמים את הפסיק אחרי הגויים. אבל בהגדה לא כתוב שפוך חמתך אל הגויים, כתוב שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, זאת אומרת, אל העמים שלא מכירים שקיים אלוהים. ומאז ועד היום, אנחנו אפילו במשפחה המורחבת מדלגים על הקטע הזה, כדי שלא נתחיל לריב על סכינים. דווקא אם זוהי טרגדיה, זה לא צחוק בכלל. אבל אם תשנה את חמתך לשוויגר, אז יהיו לכם ויכוחים אחרים. ללא ספק. לא, לגבי שוויגר, סיפר לי צוגויה ססקי, לא יודע אם אתם מכירים אותו, שהוא מורה ליידיש באוניברסיטת תל אביב, אני חושב. לא, בר אילן, כן? והוא ממוצא יפני, כן? והוא הגיע לפה לפני הרבה שנים, והוא התגייר, כן? והוא היה הוא היה גם תלמיד שלנו באוניברסיטה, וכשהוא היה בא לספרייה בהר הצופים, אז היה שם שומר.
והוא היה מדבר איתו ביידיש, שומר שיודע יידיש. אז השומר סיפר לו בדיחה, וצוגיה, שהיה תלמיד שלי, סיפר לי. הוא אומר, איך קוראים לאבא של הבעל? פיגר. שוור. והשאלה היא, איך קוראים לאמא של הבעל? שוויגר. לא, אז התשובה היא, אם לאבא קוראים שוור, לאמא של הבעל קוראים זייר שוור. זייר שוור, נו. טוב, איפה אנחנו? באיזה אות? בוו. בוו ויוד, כן? הצליל אוי. פלוים. פלוים, בדיוק. זאת אומרת, שזיף, פלוים, אוי, זה מזכיר לי עוד בדיחה. מותר לספר על חשבונכם? מה, אחר נרדם בין האותיות. חשבתי שאתם לומדים יידיש, אז אתם ערים. אוקיי, אז מספרים על אישה שבאה לרופא בגרמניה, היא באה לרופא ואמרה שהיא רוצה עצה אסתטית, כן? שאומרים שיש לה פה גדול מדי. איך היא יכולה לעשות כדי שהפה שלה יהיה יותר קטן? אז הרופא אמר לה, תלכי הביתה, כל יום, במשך פעמיים ביום, שעה שלמה, תגיעי את המילה פלאום. כן? זה פלוים, כן? פלאום, כן? טוב, אז היא חזרה אחרי חודש, כן? והיא אמרה, אדוני הרופא, הפה שלי נעשה עוד יותר גדול, כן? אז הוא אומר, מה קרה? כן? אז היא אומרת, אני אמרתי פלאום, משהו כזה. טוב, אות זין, אין שום בעיה, אנחנו עוברים, לא צריך אפילו לתת דוגמאות, נוותר על הדוגמה. כמה זמן יש לנו עוד? עד שעה וחצי? יש עוד 40 דקות. יופי. אז הגענו בזין, האות ח'. פה אנחנו ניגשים לדבר על המילים בעברית, המילים העבריות כקומפוננט ביידיש. יש אותיות באלף בית ביידיש שמשתמשים רק במילים עבריות. אם אתם רואים את האות ח' ואתם לא מבינים את המילה, אלא אם כן אתם יודעים עברית, זה סימן שזו מילה עברית. ראינו קודם את המילה חבר, כן? חוסן. ח' בית, ווס? חוסן. לא חוסן, אלא חוסן. חוסן. כן? חוסן זה בדיאלקט, אבל לא בכלל יידיש, לא בשפה הכללית ביידיש. חוסן. למה חוסן? חתן. זה בא מהמילה חתן. כן, אבל למה חוסן? למה לא חוסן? למה... טוב, אז נגיד ככה. טוב, לא, אני לא רוצה לסבך אתכם יותר מדי, אז נגיד חוסן, בסדר. יש עוד כמה אותיות שמופיעות, כשהן מופיעות, הן מופיעות גם ביידיש, אבל גם באותיות עבריות. אז ח' זו דוגמה אחת, ובדרך כלל ח' תופיע רק במילים עבריות. עוד דוגמה של מילה מהקומפוננט העברי בתוך יידיש, כן? חזר. חזר, נכון. חזר, איך כותבים חזר? רגע, מי שיודע עברית שלא יגיד. מי שלא יודע עברית, איך, או מי שיודע פחות עברית, איך תכתבו חזר?
ח' זין יוד ריש. ח' זין יוד ריש, כן. זאת אומרת, צריך לדעת עברית כדי לכתוב ביידיש. זה כלל. לכן כתבנו לכם, ויקטוריה כתבה לכם מכתב, שאם תלמדו יידיש, אתם על פי אפקט הביליארד, תצטרכו ללמוד גם עברית. כמה אחוז יש ביידיש של מילים עבריות? מה דעתכם? 30%. מי עוד? 3. כן, מי עוד? אין לי מושג כמה, אבל הן מתייחדות למילים שהן מילות קודש, בדרך כלל, או ששייכות למשפחה. מילות חודש. אז מה נעשה, רגע, אז מה נעשה עם המילה מנוול? אדם פושע שלילי, לאו דווקא מילות, נכון שיש הרבה מילות קודש. לחטא. מה? רק לאותיות שמתחילות בחטא, שהן... כן, לא, עכשיו אני שואל בכלל, כמה אחוז, אמרתם 30, האמת שלא חקרו מספיק את העניין. יודל מרק, שהוא בעל העורך של המילון הגדול ביידיש, בזמנו התכתב עם מי הוא התכתב? עם אהרון צייטלין, הסופר, ויודל מרק עשה איזה מחקר, אבל זה לא משנה איזה תוצאות הוא הגיע, תלוי איך סופרים את המילים וכו'. אבל למשל, אם אתם תבואו לכפר חב"ד בארץ, אתם תרגישו שהם מדברים חצי עברית, חצי יידיש בתוך היידיש שלהם. מכיוון שהם שומרי מצוות, קוראים טקסטים דתיים של המקורות, מדברים יידיש עם המון, האחוז שם יכול להיות שהוא מתקרב ל-50%. תלוי את מי שואלים ותלוי מי מדבר. אם זה מישהו שלמד תורה, אז יהיה לו הרבה יותר מילים מהקומפוננט העברי בתוך היידיש. אם זה מישהו שלמד בבתי ספר של הבונט, לא יהיו לו מילים בעברית בכלל. פעם באה תלמידה מארצות הברית ללמוד יידיש באוניברסיטה העברית לכיתה שלי. היא ידעה יידיש נהדר, אבל כל פעם שהגענו לטקסט, שהייתה שם מילה עברית, כאילו מסך ברזל ירד על התודעה שלה, היא לא ידעה על מה מדובר. זאת אומרת, הקשת היא מאוד גדולה, תלוי how much you are versed in the Hebrew language. ואם אפשר להוסיף, חב"דניקים למשל, לומדים כל יום, קוראים לזה דבר מלכות, יש בזה כל מיני... איך קוראים לזה? עוד פעם, דבר מה? דבר מלכות. זה מה שהחב"דניקים לומדים כל יום. הדבר מלכוס, את אומרת. כן. ויש בזה מאמרים של הרבי מלובביץ', כן. וכל המאמרים האלה הם ביידיש. נכון. וגם בעלי, שהוא מרוקאי, למד ככה לקרוא ולדבר ולהבין יידיש. בדיוק. אבל תגידי את שמך, כי אני לא רואה אותך. סמדר. סמדר מה? מורג. מורג. אוקיי, מאוד מעניין, כן, זה נכון. הרבי מלובביץ' ביידיש שלו אתם תמצאו המון מונחים. למה? לא מפני שהוא אברהיסט, אלא מפני שהוא יהודי. והמושגים האלה הם התמצית של האתוס של היהדות. אלה מושגים שבלי המושגים האלה, אתה פחות מדבר כאדם יהודי שמכיר את המקורות. כן? אוקיי, אנחנו באות ח' ונתנו דוגמה חבר, כן, שכבר היה לנו מקודם,
איזה עוד דוגמה נתנו? או ניתן? חלה. חלה, בדיוק. חלה, בשבת. ח' למד ה'. אז אם הזכרת את המילה חלה, האם תרשו לי לחוד לכם חידה ביידיש? נו? כן, בוודאי. אוקיי, כשהיינו קטנים, כן, אז היו שואלים אותנו, ציבילסטה או ציבילסטו, כן, ביידיש ליטאית, שאני בא משם, דרך הסבתא ואמא שלי, ציבילסטה, חליטקס או חליונקס? מה זה חליטקס? מה זה חליונקס? ביידיש. תגיד עוד פעם. מה? היו שואלים אותי, du willst חליטקס או חליונקס? חליטקס? אני בכוונה מטשטש. חלומס, חלומות? חלומות? לא. מה? חלומס, חלומות? איזה מילה? לא, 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 לא. לא, לא. אני לא שמעתי. You surrender? להגיד? כן, בוודאי. אוקיי. לא, חשבתי שאתם אוהבים את המתח של הניחוש. אוקיי, אבל לא תוכלו. מכיוון שזה עניין פולקלורי ואידיומטי, ומה לעשות? הדור הזה כבר לא קיים, כן? והיום, אז היו שואלים בארוחת הבוקר, du willst חלה מתקז או חלה אונקז? אז זה חלה מתקז וחלה אונקז. אוקיי. עוד דוגמה, עם חטא. חושוב. חושב? חושוב. חשוב. חושב. את אומרת חושוב, אבל ביידיש, כמו שאנחנו לומדים, חושב. כותבים חשוב, אבל אומרים חושב. כן? וזוהי מילה לגיטימית מאוד ביידיש, אף על פי שזה אלמנט עברי, ולאט לאט אני אנסה לשכנע אתכם, יכול להיות שלא צריך לשכנע אתכם, שעשרות אחוזים של השפה העברית נכנסו ליידיש, ואי אפשר להפריד אותם יותר מתוך היידיש. כן? אבל יותר מזה, יש מילים מתוך השפה העברית שנכנסו ליידיש עם משמעות אחת, וחזרו לשפה העברית עם משמעות אחרת שלא הייתה קודם בשפה העברית, וכיום כולנו משתמשים במילה העברית במשמעות היידישאית. דוגמאות, אם הסברתי את עצמי. פויזן? לפרגן. לפרגן. יפה. לפרגן, זה דבר מסובך, שאי אפשר לטפל בו, אלא במשך חצי שעה שלמה, אז אני שולח אתכם למאמר שכתבתי על לפרגן, וניסיתי להסביר למה כיום בעברית אין מילה, כולם משתמשים בלפרגן, ואין מילה במקום בעברית, כי כדי להגיד את המשמעות של לפרגן בשפה העברית כעברית, אתה צריך להשתמש באיזה 4-5 מילים ביחד, כאשר לפרגן זו מילה אחת. והחיסכון הזה מחזיק את המילה בשפה העברית, והיא לא יוצאת ממנו. אם מישהו מעוניין לראות מה שכתבתי על לפרגן, אז תכתבו לי ואני אתן לכם את הלינק.
אני אשלח אחרי שיעור. אוקיי, ויקטוריה תשלח את הלינק, תחסוך לי עבודה. יופי. אבל אני לא בטוח אם המאמר לא כתוב ביידיש. ננסה. אולי גם בעברית, אני לא זוכר. אני מבולבל, הפוליגלוטיות השתלטה עליי, ואני כבר לא זוכר באיזה שפה אני כותב מה. כן? זהו. אז לא, אז אני אתן דוגמה, אני חושב שהיא נכונה, של מילה מהשפה העברית, שנכנסה ליידיש וחזרה עם משמעות אחרת. ואנחנו משתמשים בה בעברית עד היום. דרך אגב, כולם מבינים את העברית שלי? כן. אף אחד לא, אלה שיודעים עברית יודעים, אבל אלה שלמדו קצת ולא מתקשים להבין? אולי כדאי לך לשאול אותם באנגלית, כי אולי הם לא מבינים גם את השאלה. אוקיי. כן, I am asking whether when I speak in English, in Hebrew, you understand me, or is it too difficult for you? אני גמרתי אוניברסיטה בירושלים, בארכיאולוגיה. אני דיברתי עברית, אבל עכשיו אני מבולבלת קצת, אבל זה בסדר. אוקיי, אני שמח שאת גמרת את האוניברסיטה, והאוניברסיטה לא גמרה אותך, זה בסדר. אוקיי. אז הדוגמה של מילה עברית שנכנסה ליידיש וחזרה עם משמעות אחרת. נדמה לי, כן, אני לא מומחה כזה גדול בשום דבר, בטח לא בעברית, אבל נדמה לי שבשפה העברית, המילה עוף, זה עוף השמיים. זה ציפור שאף, שיש לו כנפיים. אין במילה העברית עוף במובן אחר. כאשר המילה עוף נכנס ליידיש, השתמשו בה ברבים באויפס כדי לקנות תרנגולות שחוטות בשוק. היום אנחנו הולכים בתל אביב, בשוק מחנה, בירושלים, בשוק מחנה יהודה או בתל אביב, ואנחנו קונים עופות. כן, תרנגולות שחוטות, אבל אנחנו לא יודעים שזה כנראה חזר עם המשמעות הזאת מיידיש. כי במקורות נדמה לי שעוף זה עוף השמיים, ולא תרנגולת שעושה קוקוריקו. קוקוריקו. יכול להיות שיש... הן לא עפות, התרנגולות לא עפות. לכן זה כל העניין. זאת אומרת, המילה העברית של ציפור שעפה, חזרה לציפור שחוטה, כן? שהן לא עופות, אבל אם הן מרימות כנפיים, הן יכולות קצת באוויר, איזה חצי מטר או משהו. אוקיי. באיזה אות אנחנו? באות ח'. ח'? ח'. זין ח'. ח'. אני שמעתי שוויקטוריה, הייתה תקופה שידעתי את זה, כן? אני מקווה שכולכם יודעים את סדר האלף בית. אבל ויקטוריה יש לה שיר, שאם זוכרים אותו, יודעים את האלף בית. איך זה היה פץ כרשת? אני אספר עד הסוף, כי אני פוחדת שיש לנו עוד 20 דקות והמון אותיות. ואז חצי, אחרי... אוקיי, אבל אני התכוונתי להגיע פחות או יותר ליוד וטקסט. זה נכון, במקור שר את זה מייק בורשטיין, נכון? אני לא יודע, אולי ויקטוריה יודעת. לא. אבל איך זה, תגידי את זה רק פעם אחת. פעם אחת זה אבגדה, ואז החצי, קלמנסה, פץ כרשת. זהו. אז מכיוון שזה מוקלט... כן, שני קוני למל הוא שר את זה. אוקיי, יפה. הולכים לאות ט'.
לגבי האות ט' יש לנו טריק שצריך להיזהר ממנו. יש לנו מכשלה קטנה. כאשר כותבים ביידיש, אמרנו קודם שיש הרבה אותיות, הרבה מילים מהאלמנט של השפה העברית. ואז השאלה, כן, אנחנו בעצמנו כשכותבים בעברית לפעמים לא יודעים אם כותבים מילה בט' או בת' וכו'. אז כאשר כותבים ט' זה תמיד, לא, אני עומד להגיד משהו לא נכון. האות ט' גם בעברית וגם ביידיש, בעברית כמו שכותבים כשצריך ט', וביידיש תמיד האות ט'. אבל אני פה רוצה לספר קוריוז. זה אולי ייקח לנו עד סוף השיעור, אבל אני רוצה לחלוק איתכם דברים מעניינים, אז אני מספר. תנו דוגמה למילה עם האות ט'. טרייף. טרייף? טרייף. טאטי. לא, רגע, לאט לאט. בואו נסתכל על האות טרייף. איך אנחנו כותבים? ט' ר' י' פ'. כן? זוהי מילה עברית למעשה. טרייפה. כן? טרייפה. נדמה לי שבמילון של ויינרייך, שוויקטוריה שלחה לכולכם PDF, נדמה לי שכותבים את זה ט' ר' נדמה לי י' אני מחוץ לקבוצה כנראה באיזשהו אופן, כי אני לא קיבלתי. לא, האמת, ויקטוריה, אי אפשר היה לפתוח את המסמך. אוקיי, אנחנו... זה היה נראה כאילו היה ריק. נדבר אחרי שיעור. טוב. אין בעיה. אז אפשר לשלוח, ויקטוריה? זו בעיה או... אני אבדוק במה יש בעיה, ואני אשלח עוד פעם אולי בפרוג. טוב, אז טרייף, מכיוון שזו מילה עברית וכותבים בט', אז בט'. עוד מילה? נתגרדת. איך? נתגרדת. ביידיש. זה לא מילה ביידיש. מה שאמרתי, טאטי. טאטי? טוב, זה דוגמאות שכבר השתמשנו. מילים חדשות. גשטורבן. שטיין. שטיין. בסדר. שטיין גם במובן הפועל לעמוד, וגם במובן של אבן. איך אומרים ביידיש? ארנט ויאשטיין. היום בימי קורונה, ארנט ויאשטיין בודד כמו אבן. כן? לבד כמו אבן. עוד דוגמה. יש עוד מילה לאבן. קנח? גשטורבן. ווס? גשטורבן. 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 אוקיי, עכשיו אני אתן את הדוגמה. כן, מה? גרכט. בסדר. אוקיי, אני חיכיתי לדוגמה אחרת כדי לספר לכם את הקוריוז, אז אני אתן את הדוגמה, ואתם אתם תראו איזה חדירה עמוקה עשתה השפה העברית לתוך היידיש במשך הדורות. אבל לפני זה אני שואל שאלה. דורות. כמה שנים קיימת השפה ביידיש? 1,000? 400. למה? למה 1,000? איפה ראית דבר כזה? הוכמיטל דויטש. מיטלהוך דויטש. לא הוכמיטל, מיטלהוך דויטש. מיטלהוך דויטש. אבל מה ההוכחה הראשונה שיש לנו שיידיש הייתה כתובה? לא שמעתם?
אוקיי, לא ניכנס לזה, אבל אני אגיד את מה שמוכר בהיסטוריוגרף, בהיסטוריה של שפת יידיש. ב-1272, במאה ה-13, בתוך מחזור ספר תפילות של ימים נוראים, של העיר וורמייזה, מחזור שכתוב על קלף, ולכן הוא מאוד כבד, ולכן היו נושאים אותו לבית הכנסת, ולא משאירים אותו, זה היה דבר יקר, מישהו היה לוקח אותו בחזרה הביתה, אז בתוך האותיות, שהיו אותיות מצוירות כמו בולקלה שאפשר לכתוב בפנים, יש כתובת שחוקרים אומרים שזה ביידיש, וזה לא כל כך רחוק מהיידיש שאנחנו היום. כתוב, גוט טאג אין בטאג, סבר דיז מחזור עם בייס הכנסת טראג, שיעיר לו יום טוב למי שסוחב, נושא, מה? נושא את המחזור הזה, מין ברכה לבית הכנסת. טוענים הפילולוגים, וביניהם פרופסור סדן, שהיה ראש החוג הראשון באוניברסיטה העברית ליידיש, פרופסור שמרוק, כתבו מאמרים על זה, כן, שזה אולי הדוקומנט הראשון הכתוב ביידיש מהמאה ה-13, וחוקרים נוספים אומרים שאם יש יידיש כתובה, זה סימן שכבר דיברו אותה כמה מאות שנים קודם. אנחנו מ-1200, זה 748 שנה שיש לנו הכתובת הזאת, זאת אומרת קרוב ל1000 שנה. אבל למה אני שאלתי את זה? איבדתי כבר את חוט האסוציאציות. קוריוז. מה רציתי? מה? קוריוז. קוריוז, מה היה? כן, יופי. אז יש לנו יידיש שלפחות כתובה 748 שנה, ומדוברת קרוב ל1000 שנה, והיהודים התפללו, וגם אם הם דיברו את היידיש שהם דיברו, נכנסו כמו בכתובת הזאת. יש לנו גוט טאג אין בטאג, סבר דיז מחזור עם בייס הכנסת, יש לנו מחזור, יש לנו בייס הכנסת, והדוגמה שאני אתן עכשיו עם האות ט' היא דוגמה שאף אחד לא יודע, או לפחות לא ידע עד לפני כמה שנים, שזו מילה ביידיש שבאה מן העברית. כי היא כתובה ביידיש רגיל, כאילו זו מילה מאיזה קומפוננט לא עברי. אתם מכירים, נגיד שאני יוצא בחורף מהבית שלי בבואנוס איירס, ששם נולדתי, וגרתי שם עם הסבא והסבתא, ההורים של האמא שלי, ונגיד שאני יוצא ביום חורף, שעומד לרדת גשם, בלי מטריה. אז האמא שלי אומרת לי, נם הרגן שירם, כן, תיקח מטריה, תומר וטרגנן. מה זה תומר? שמא. שמא, אולי, כן. תיקח מטריה, שמא ירד גשם. מאיפה בא התומר הזה? אף אחד לא יודע. או לפחות, כן, יכולים לנחש? תומר אולי? מי אומר את זה? יעל. יעל מה? תגידו מישהו.
שם משפחה. ניחשתי, יעל מלכיאל, ניחשתי אולי מתומר. יופי. את ניחשת. עכשיו, האם את יכולה להביא ביסוס או זה רק ניחוש? כי אני אביא ביסוס, אבל למה ניחשת? איך ניחשת? מה קרה? יופי. את יכולה לשער למה... אין לי הסבר, רק איזו תחושה כזאת, אולי אוקיי. שמעתי את זה בעוד הזדמנויות. אוקיי, אז עכשיו אני אגיד לכם, בדידי הווה עובדה, אומרים בארמית. זה קרה איתי. ואחרי שזה קרה איתי, סיפרתי את זה לאנשים שכותבים מילונים. כמה זמן יש לי בשביל הסיפור? 10 דקות, 9 דקות. אז זה הולך ככה. ותסמכו עליי שהירבינישט אויברבוטל, איך אומרים אויברבוטל באנגלית? אני יודע מה אני מדבר. זה כל מה שאני אומר, זה אמת. I am not drunk. יום אחד אומר לי פרופסור שמרוק, מי שהיה ראש החוג לשפה וספרות יידיש באוניברסיטה העברית, הוא אמר לי, תתכונן, בעוד כמה ימים אתה בא איתי לנשיא המדינה השלישי, שלמה זלמן שזר, שלמה זלמן או שניאור זלמן שזר, הוא רוצה לבקש משהו. התלבשתי יפה, לקחתי לא מטריה, אבל מעיל גשם, כי עמד לרדת גשם, והגענו לבית הנשיא. נכנסנו לחדר העבודה של שזר, הוא ישב מצד אחד של השולחן, אני ישבתי עם פרופסור שמרוק מהצד השני, וחשבתי בליבי, איך, אני אז הייתי סטודנט, כן? סטודנט MA, ואמרתי, איך לעזאזל פונים לנשיא מדינה? האם אני אגיד, כבוד מלכות נשיא המדינה, או כבודו, מה עושים? אז אמרתי, כדי לא להסתבך, אני אראה מה שפרופסור שמרוק יעשה. ואז כשהתחילה השיחה, פרופסור שמרוק קם, התכופף מעל לשולחן, ואמר, שמע שזר. כן? Here, dear fellow שזר. בסדר, הבנתי את הקונטקסט שלה. ושזר ביקש ממני, על פי המלצתו של פרופסור שמרוק, הוא אמר ככה, אני כתבתי ופרסמתי מאמר על שאלות ותשובות, רספונסה, ביידיש, בספרות הרבנית, בשו"תים, בספרי שאלות ותשובות של רבנים, כן? יש שם הרבה יידיש, כתבתי מאמר, אבל כשכתבתי את המאמר, ב-1931 ישבתי בברלין, ובברלין לא היו לי ספריות כדי לבדוק את הפתקים של הרישומים שלי, אני רשמתי את כל החומר במוסקבה, בספריות איפה שהיו ספרים של רבנים מהמאה ה-14 ואילך, אבל בברלין היו לי רק פתקים. ואני לא בטוח, פרסמתי את המאמר על יידיש בספרות שאלות ותשובות רבנים, פרסמתי בפילולוגישע שריפטן של איבו ב-1931 בווילנה, אבל אני לא בטוח אם זה הכל מדויק. אני עומד להוציא עכשיו, הוא אמר לי את זה ב-1970, אני עומד להוציא ספר
חדש, ואני רוצה את המאמר הזה להדפיס. תעשה לי טובה, תבדוק את המאמר ב-1931 עם הספרים הרבניים בספרייה הלאומית, האם הכל בסדר. טוב, רצתי לספרייה הלאומית, ישבתי באולם קריאה יהדות, הזמנתי 10 ספרים של ספרות רבנית, שאלות ותשובות, פתחתי אותם ונעשה לי שחור בעיניים. כולם כתובים באותיות רש"י. כן, אותיות רש"י, אותיות הקטנות האלה. המזל שלי, שאני למדתי בחדר בגיל 6. ושם לימדו אותנו לקרוא כתב רש"י. אחרי חצי שעה התגברתי על רש"י ובדקתי, ומה מצאתי? ששזר, הנשיא, שהוא היה אדם מאוד מתלהב, אימפולסיבי, אנרגטי, הוא עשה בלגן אחד גדול. טקסטים ביידיש ששייך לרב מסוים במאה ה-14, הוא ייחס, הוא כתב כאילו זה של רב במאה ה-18, ולהפך, בלגן שלם. הייתי צריך להעתיק את כל הטקסטים ביידיש מחדש, כתב יד של 90 עמוד. עכשיו, למה יש יידיש בספרי שאלות ותשובות של רבנים? מכיוון שכאשר במשך המאות, 14, 15, 16, 17, עד היום אני לא יודע, אבל אולי כן, באים שני יהודים שיש להם ליטיגיישן, סכסוך. יושב בית דין של תלתה, בית דין של 3 דיינים, ובצד יושב לבלר, סקרטר, שרושם פרוטוקול של מה שקורה בבית הדין. בעלי הסכסוך, שני אנשים שיש להם סכסוך, ליטיגיישן, מתבקשים לדבר בשפתם. ושפתם של היהודים במשך מאות שנים הייתה יידיש. אז הם מדברים ביידיש, והלבלר בצד, הסקרטר, רושם מה שהם אומרים ביידיש. למה? כדי שהדיינים יוכלו לשמוע בדיוק מה קורה בשפתם המקורית. אז אני מעתיק ואני רואה, יש סכסוך אחד בין מוכר בשר לבין קונה שלו, כן, והקונה אומר, כן, הוא מכר לי, כן, מכר לי בשר לא טוב, בשר רקוב, ותומר ירבצוגן אסיס נשתזוי, והלבלר כותב, ונתומר תף א' מ' ר', אבל מכיוון שהמילה תומר, הייתה מילה כמעט יומיומית שנכנסה לתוך היידיש בדיבור, שכחו כבר את הכתיב של המילה בעברית, זה נשאר עד היום תומר. אני הסברתי את העניין? מה? כן, כן, כן. ועכשיו 3:29, זאת אומרת שעוד דקה אנחנו חייבים. אז בבקשה, אני מבקש עבודת בית ליום שלישי, כן? אנחנו הספקנו עד לאות ט', אז בבקשה, עמוד אחד, לא יותר, או פחות, כל אות תקדישו לשורה, ותביאו 3 דוגמאות איך כותבים אותה בתוך מילים ביידיש, מילים חדשות.
וביד, לא במחשב, וויקטוריה תבדוק את זה, ואם יש צורך להקיז דם באדום, אנחנו נקיז, ואז תקבלו רגש אשמה, ואז תלמדו עוד יותר טוב. זה ברור, עבודת הבית? כן. איך מעבירים לך? אתם יכולים לשלוח בדוב סדן, אני בודקת שם אימיילים. את צריך לסרוק ולשלוח. לא, רגע, אז איך הם יעשו? הם יסרקו את כתב היד שלהם. אפשר לסרוק, אפשר לצלם. לא לכתוב במחשב, רק ביד. למה? בגלל שכיום אנחנו כבר שוכחים איך כותבים ביד. כשכותבים ביד, אז אני חושב שהמוח מקבל את זה ומתרגל, כן? אחר כך תכתבו במחשב, בעוד שנה, כן. זהו? אז פשוט תשלחו בבקשה למפעל דוב סדן, לאימייל, ואתם גם... יש להם האימייל של מפעל דוב סדן? בטח, כן. אוקיי. וגם תקבלו עוד אימייל היום אחרי השיעור שלנו, עם כל על מה דיברנו היום, זאת אומרת שעם כל החומרים, כן, וכו'. ואנחנו חוזרים ביום שלישי, 1:50, כדי שנוכל קצת לקשקש, לדבר לפני השיעור. אפשר לשאול משהו? תמיד. יופי, אז קודם כל תודה רבה לך. תודה רבה לך. כן, תודה לכולם שהשתתפו. רציתי רק לשאול, האם אנחנו, ברור לי שצריך ללמוד לכתוב כדי לדעת לקרוא, אבל האם השיעורים יהיו עם דגש על גרמטיקה, על דקדוק, או האם בהמשך אנחנו ממש יותר נלמד לדבר? העניין הוא כזה, השאלה הזאת כבר עלתה, היה לנו אימיילים מחודיק, מה שמך הפרטי? חודין. יוסף חודין הוא לא הצטרף. הוא לא הצטרף? הוא לא הצטרף? אוקיי. הייתה כבר שאלה כזאת, התשובה שלי היא שכדי לדבר בזום, לדעתי, זה יותר מסובך, והקורס כפי שאני מתכנן אותו, כמו שכתבנו באימייל הראשון, הכוונה שלו זה להעמיד אתכם על הרגליים, שתהיו מסוגלים לקרוא ולהבין לבד טקסטים ספרותיים, אולי גם לכתוב, שזה אולי פחות חשוב לכם, אני יודע שלכם חשוב לדבר, אבל זה אנחנו יכולים לשקול, אבל בעוד שנה. אני חושב שקודם צריך לדעת את השפה, כי אם אתם תדברו כבר עכשיו בקורס, אז יהיה לכם מעט מילים, מעט ידע איך בונים משפט. הקורס הזה, אני רוצה לעשות אותו, להבין ולהיות מסוגלים לקרוא ולתרגם, זה מה שנעשה הרבה, טקסטים ספרותיים. מעולה. זו התשובה. כן. תודה רבה. בבקשה. להתראות ביום שלישי. להתראות. Sei gesund. Sei gesund. Sei gesund. Sei gesund. עדה. ביי, להתראות. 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 אז ויקטוריה. דקה. אין לאף אחד שאלות? יש לי פרגן. פרגה. To pay about the payment, I would like to pay more than every lection because it will be for me more easy to pay for 6 or 10. You have to speak with Victoria about that. אני אכתוב אימייל פרטי, אוקיי? שאת תשלם, יש לנו 5... לשלם אפשר,
טוב, בסדר, אני מחכה. טוב, תכתוב לכולכם. אוקיי, זייט געזונט. להתראות. ביי. ביי. Seid gesund und schön. Noch Frages? מה? Noch Frages? לא. Nein? אוקיי. Ist gut. להתראות. להתראות. ביי ביי. וכן, זהו. נדבר בטלפון, ויקטוריה? לא, אנחנו יכולים